שלום לתלמידי איזיווי, כאן אנחנו רואים שאלה, הסקה מדעית עם המון מלל. יש לנו כאן שלושה חוקרים. המסקנה של החוקר א' הוא שמרכז האי פורה. והים ליד הים לא פורה. חוקר ב' אומר שפוריות האדמה במרכז האי הביא את האנשים עשירים לרכוש את זה והם עברו ליד החוף. זאת אומרת, הוא לא מדבר חוף פורה או לא פורה, והוא בכלל אומר שאנשים עמידים לא גורים לנו על יד החוף. כאן מדברים איתנו בכלל על עניין של כסף. אז עכשיו אנחנו נראה, שואלים אותנו על טענתו של חוקר גימלס, או שזה מתקשר שהמרכז פורה והחוף לא, או שזה מתקשר לנו לכסף, שהוא זה שהשפיע לנו על ההגירה. אז חוקר גימל סקר את הקרקע, הוא גילה שהחוף הוא דווקא פורה יותר, אבל מרכז האי הם לא פורים. ועל כן אנחנו רואים שהטענה שלו סותרת את הטענה של חוקר ראשון, מכיוון שכאן הוא אומר שהחוף פורה וכאן הוא אומר שהחוף לא פורה, אז זה סותר את זה. ולכן התשובה פה היא תשובה מספר 1.